שלום וברכה וקיץ בריא. בשבת הקרובה פרשת שמיני נקרא על חנוכת המשכן, יום גדול ומשמח לבני ישראל. אבל בצד זה היה אסון נורא, נדב ואביהו בניו של אהרון הכהן, מתו בשרפה אשר שרף השם. וכאשר משה רבינו רואה שאת שעיר החטאת שרפו ולא אכלו אותו, הכהנים נאמר, ויקצוף השם על אלעזר ועל איתמר, בני אהרון הנותרים לאמור. מדוע לא אכלתם את החטאת במקום הקודש? למה יש דגש הנותרים? אנחנו לא יודעים שלאהרון הכהן היו ארבעה בנים, שניים נשרפו ועכשיו שניים נותרו. ומה הוא אומר להם לאמור? לאמור זה כאשר אתה מבקש עם מישהו לצוות למישהו אחר. אבל הוא מדבר אליהם, אין להם מה לצוות לאחרים. עליהם הוא קצף ומהם הוא דורש את התשובה. רש"י כבר מתקשה ואומר, לימור, תשיבו לי. אבל יש כאן עוד רעיון. משה רבינו אומר לאלעזר ואיתמר, זה שאתם נותרתם, זה בא לומר לימור, יש לכם שליחות. כל מי שנותר, יש לו שליחות מה לעשות בעולם. הרב יפונביץ' אמר את זה מיד אחרי השואה, לילדים שנותרו אחרי המלחמה הארורה, ואמר להם, נותרתם בודדים בשביל אימור, כדי לבנות עולם חדש. אבל הקריאה הזאת אל כל אחד ואחד מאיתנו, אין מישהו שאין לו שליחות בעולם, אין מישהו שאין לו תפקיד בעולם. אנחנו יוצאים לקיץ, קיץ חדש, קיץ עם תקווה, שכל אחד מאיתנו יחפש מה השליחות שלו, מה הלימור שלו, למה הוא כאן בעולם, למה הוא חלק מהנותרים, והזי נבנה עולם טוב יותר ומתוקן יותר. שבת שלום.